ורדה נמצאה בחיק משפחה קתולית, שאימצה אותה בפרבר של עיר ליד ורשה. את רואים את העצב בעיניים בחיי, אני כל פעם מסתכלת על התמונה הזאת. אבל את היית על ילדה עליזה, ממש כאילו שאת משחקת כל הזמן. את זוכרת את המפגש? כן, שאת אמרת, אני מבוגרת והאימא שלך צעירה. תגידי לה, אימא ולי מהיום תגידי סבתא. כי אני קראתי לה אימא. לה קראתי אימא. והם שכנעו אותי. ואת היית אומרת לי, סליחה גברת, סליחה אימא. התחלתי להתרגל לקרוא לך אימא. את זוכרת איך אני התנהגתי בזמן שנפגשנו, שאת באת לקחת אותי? התביישת קצת. כשלקחת אותי מהפולנים, ישר הלכתי איתך? או שזה היה בהדרגה? באותו יום החלטנו בערב לחזור הביתה, לקחת אותך. אבל הזמנתי אותה שהיא תיסע איתנו. אבל יום אחד אמרת לי, עכשיו אני ארוץ מסביב לשולחן, ולמי שאני אגיע שם אני אשאר. אבל אני זוכרת שלפני שנים היה לי הזיכרון ששמים אותי על השולחן ולא מפשיטים אותי. הם כנראה שאלו את אמא אם יש איזה סימני לידה או דברים כאלה להוכיח שזה אני. ילד כנראה מגיל 3-6 משתנה. תמונות לא היו. אז הייתה לי שומה, מה שאמא זכרה על הבטן. וזה היא סיפרה להם כנראה, כי אני זוכרת ששמו אותי על השולחן. אני לא זוכרת אם הושיבו אותי או העמידו אותי, אבל אני זוכרת שחיפשו את השומה הזאת. המעבר בין המשפחה הנוצרית, הקתולית הדתייה, לחיים אחרים שאין ישו מעל המיטה, שלא מתפללים בלילה לפני שהולכים לישון, עומדים על הברכיים על המיטה ועודים לאלוהים, לישו. אנחנו שכרנו חדר ולא היה ישו, אבל היה צלב מעל המיטה. ואני מאוד שמחתי כשראיתי את הצלב הזה והמשכתי להתפלל, ואמא לא הסיתה אותי ואמרה לי, אל תעמדי, אל תתפלל לי או משהו כזה. כל ערב ישבתי על הברכיים והתפללתי, וכנראה שבאיזשהו שלב, מכיוון שראיתי שאמא לא עושה את זה, זה התמוסס באיזשהו מקום. כשפעם רצית להצחיק אותי, אז אמרת, אמא תנצרי. שחקת מזה. כן. ורדה ואמא נשארו בגרמניה 3 שנים לאחר המלחמה, ובשנת 1949 עלו לארץ. היא הייתה הולכת לעבודה, חוזרת הביתה, הבית התנהל רגיל. אני שומעת, ראיתי סרטים, אני שומעת בית של ניצולי שואה. אצלנו זה לא היה בית של ניצולי שואה. רגיל, הכל זרם, טבעי ביותר. איך נפלה החלטה ביד ושם לרשום אותם כחסידי אומות עולם? היא זוכרת את הכומר, והיא יודעת שהכומר הזה, שהוא נפטר לפני שבועיים, שהוא אמר להם שאת ילדה יהודייה והוא רוצה מהר להוציא אותך משם, מכיוון שכל פעם באים ביקורים ויכולים לקחת אותך. ואז הם החליטו לקחת. הם כן ידעו, אבל לא אמרו. ידעו שאת ילדה יהודייה. ואז אני החלטתי שאם ככה, אז אני אכניס אותם לחסידי אומות העולם, אני אשתדל לקבל את זה. תאופילה ראוך, אמא של מרישה, אחת מארבע אחיות שחיו בבית הזה, שלקחו אותי. היא הייתה היחידה שהייתה לבת, האחות המבוגרת שהייתה נשואה וחיה עם בעלה באותו הבית, לא היו לה ילדים. ותאופילה שחיה, הייתה נשואה, ועם הילדה הזאת מרישה, שלמעשה לקחו אותי בשביל להיות לה לחברה. איך הרגשת עם הקטע הזה? הרי לא ידעת שתמצאי אותי בחזרה.
איך החלטת, מה עבר עלייך? אני הייתי מאוד אופטימית כל הזמן, וזה עזר לי. זה עזר לי. כל החלטה שקיבלתי, אמרתי, זה ילך. זה בטח יצליח. וכך היה. אחרת אי אפשר היה אחרת. הכי קל היה להיכנס לגטו הכי קרוב, ולחכות מה שיהיה עם אחרים, יהיה גם איתי. אבל אני החלטתי שבתור יהודיה, אני לא אלך. אם תשאלי אותי היום, איך הייתי מסוגלת, אני לא יודעת. לא הייתי מאמינה לפני זה, לא היו שואלים אותי, אומרים לי את התוכנית קודם, לא הייתי מסוגלת. כשאני מספרת לחברות, אז כל אחד אומרת, אני לא הייתי מסוגלת לעשות דבר כזה. אני לא הייתי מסוגלת. ואני חושבת ש... אם אני שומעת מה שאנשים עברו במחנות, אז אולי אני לא הייתי מסוגלת לשרוד. אני חושבת שלא הייתי יכולה לסבול כל כך הרבה. בכל זאת הייתי חופשית. אין לי את המילה הנכונה, אבל כאילו... נא! לכל אלה... ניסו לחסל אותנו. ואנחנו מראים שלא. אמא שלי בהחלט גיבורה. אם אני מסתכלת עכשיו לנכדה שלי נעמה, שהיא עכשיו בדיוק בגיל שאני הייתי, ואני אומרת, איזה כוח צריך להיות לאם